אנחנו נמצאים מול משכן הכנסת, ומאחוריי נמצאת אחת מיצירות האומנות המפורסמות ביותר בישראל, מנורת הכנסת. את המנורה תכנן, עיצב ויצר במשך 6 שנים, אמן יהודי מומחה למנורות בשם בנו אלקן, והיא מציגה את תולדות עם ישראל על גבי סמל המדינה. על 7 הקנים של המנורה מוצגים כ-30 אירועים, סיפורים, דמויות ומושגים מכוננים בתולדות עם ישראל. במבט ראשון, קשה להבין מה בדיוק רואים כאן, איזה אירועים, מה מייצג כל תבליט, ובטח ובטח קשה לפענח מה הסדר שעל פיו בחר אלקן להציג אותם. אך אם מתקרבים אל המנורה ומסתכלים עליה יותר בעיון, אפשר להתחיל להבין מה מייצג כל תבליט ומה ההיגיון שעומד מאחורי הסדר שלהם. בצד ימין למעלה אפשר לראות אדם שנושא כפיו למעלה. זהו הנביא ירמיהו שמבכה על חורבן בית המקדש. מולו, בחלק העליון של הקנה השמאלי, רואים דמות שפורסת כפיה מעל בעלי חיים שונים. זהו חזון אחרית הימים האוטופי של הנביא ישעיהו. למרות ששני הנביאים הגדולים חיו בתקופות של גלות והרס, הם ניבאו בצורה הפוכה זה מזה. ירמיהו ניבא חורבן, בעוד ישעיהו ניבא גאולה וחזון אוטופי. אם נרד מתחת לישעיהו, נזהה את רבן יוחנן בן זכאי, שעומד בידיים פרוסות מול ירושלים החרבה, אחרי שהצליח לשכנע את הרומאים להציל את ההנהגה היהודית ולאפשר לה לצמוח מחדש ביבנה. מולו, למרגלות ירמיהו, נראה את המכבים נלחמים ביוונים. הם מניפים כלי נשק וממשיכים להילחם, למרות שאחד מאחיהם, אלעזר, מת באחד הקרבות בגוש עציון ושוכב מתחתיהם, כשראשו נשען על מגן דוד. המשותף בין המכבים לבין רבי יוחנן בן זכאי הוא הניצחון שהצליחו להשיג, וההבדל ביניהם הוא בדרך, הידברות לעומת מלחמה. ההקשרים המעניינים השונים ממשיכים בכל האירועים שמוצגים בששת הקנים שמשני הצדדים, וכולם קשורים בקשר של ניגודיות או השלמה אחד עם השני. דוגמה נוספת אפשר לראות אם נלך קנה אחד פנימה. בראש הקנה השני מימין נזהה את הלל הזקן, המלמד אדם נוכרי את כל התורה כולה על רגל אחת. ואילו בקנה המקביל משמאל היינו מצפים למצוא את שמי, אבל לא. זהו עזרא הסופר, ממנהיגי שיבת ציון, כשהוא מקריא מתוך מגילה את חוקי התורה, ומתחתיו קהל שמקשיב לו בכובד ראש. שני המנהיגים הרוחניים הותירו חותם על היהדות בדרך שונה. עזרא היה מנהיג קשוח ובלתי מתפשר, שראה את התורה כאוסף נוקשה של חוקים, ואילו הלל היה אדם סבלן ומתון, שהתייחס לתורה כספר מוסרי, חברתי, ולכן בחר ב"ואהבת לרעך כמוך" ככלל הכי חשוב בתורה. אפשר להמשיך ולזהות את האירועים והדמויות, ולהבין את ההקשרים השונים ביניהם, כמו ספרות ההלכה מול ספרות האגדה, יעקב מול אברהם אבינו, דוד המלך מול בר כוכבה, ועוד ועוד. אבל החלק המעניין ביותר במנורה נמצא במרכזה. בקנה האמצעי הציב אלקן את האירועים החשובים והעיקריים ביותר בתולדות ישראל על פי תפיסתו. בראש המנורה אפשר לראות את משה רבנו וידיו הנתמכות בזמן המלחמה בעמלק, מתחתיו את לוחות הברית, את רות המואביה שאוחזת בשיבולים ומנחמת את רחל אמנו הבוכייה, ואת חזון העצמות היבשות של הנביא יחזקאל. ככל שמתקרבים אל בסיס המנורה, כך מגיעים אל האירועים האחרונים בתולדות עמנו, כאילו היו תולדות עם ישראל משפך ענק, וכולן מתנקזות אל 100 השנים האחרונות. ממש במרכז הציג בנו אלקן את סמל הגבורה היהודית, מרד גטו ורשה. יש כאן לוחמים חמושים, במקלות, בגרזנים וברובים, וסביבם יהודים שחיים בגטו, אישה בוכה, זקן עם ספר תורה, ותינוק שנופל מזרועות אמו. ממש במרכז נראה דמות אדם גדול, זרועותיו פרוסות לצדדים, ועל חזהו שרשרת עם מגן דוד. זהו דיוקן עצמי של אלקן, שהיה ניצול שואה בעצמו, ואיבד בה רבים ממשפחתו.
עוד יותר למטה, מתוארות מלחמת העצמאות והקמת מדינת ישראל, ומעליהן התפילה היהודית הבסיסית והחשובה מכולן, שמע ישראל. אך אם נחזור מעט יותר למעלה, נראה לרוחב המנורה פסוק אחר, אותו בחר אל כאן להציב על המנורה. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם צבאות. פסוק זה נלקח מנבואה, בה מתאר זכריה הנביא, את מנורת שבעת הקנים, ומשני צדדיה ענפי זית, והוא היווה את ההשראה לעיצוב סמלה של מדינת ישראל. ענפי הזית שממלאים את המנורה בשמן, מסמלים את היהדות, שכוחה לא בחיל ולא בכוח, אלא ברוח.